הפיצוץ אירע ביום רביעי אחר הצהריים. הוא נשמע בכל המרחב. כל העיר חשה אותו על בשרה. הם בחרו בסניף גדול, בינוני, ברחוב מונטיפיורי בתל אביב. ביום ובשעה לא אמורה הייתה להיות הפעילות השגרתית. פועלת ניקיון ושומר קשיש אחד נמצאו באותה שעה בקומה התחתונה. בקומה העליונה התעכבו לשעות נוספות אחד מסגני מנהל, מזכירתו ועוד עובר אורח אחד. חמשת אלה נגברו בהריסות. הבנק, מבנה דו-קומתי מיושן למדי, אבל מואר ומשולט בחגיגיות, כמו התרומם באוויר. הקיר הדרומי ושני משרדים צמודים הועפו למעלה לתוך הרחוב, ובקרקעית, מתחת לקומה התחתונה, נפער מכתש בקוטר של 2 מטר לפחות. התרחיש הזה, שהוא בוודאי תרחיש אימים, משום שהוא מתייחס לפיגוע חברתי, כמו שכל מיני מנסחים אוהבים לקרוא לו, יש לו קשר ישיר מאוד למה שמתרחש ברחובות, בכיכרות, אבל אולי בעיקר בבתים ובחצרות אחוריות בישראל. כמו כולנו, ולא משנה אז אם אתה מסדרת הכותבים, או מפקדים, או אנשי צווארון לבן, כחול או שחור, הופתעתי, התרגשתי, שמחתי מהקיץ האחרון, קיץ 2011, ולאחר מכן באה ההתפכחות הכואבת. עכשיו אנחנו נמצאים בעצם בתחילתו, לדעתי, לא בעיצומו, של תהליך שבו הדברים מתחילים לעבור לגרעין הקשה. וקשה, קשה מאוד, אם להמשיך עם המילה הזאת, לחזות מה יקרה. דבר אחד ברור, חייב משהו לקרות, והוא צריך להיות העניין של כולנו. כל כולנו, למעט אולי חתולים שמנים מלקקי שמנת כל שנות ישראל, או קרישים שממשיכים לטרוף ככל שהם רק יכולים. המחאה החברתית, שזה בסך הכל תווית, הקרב של האזרחים חייב להיות מוצלח, חייב להיות מאוחד לכל שכבות הציבור, משום שהוא פשוט בנפשם. הם נלחמים על עתידם, ואני לא אוסיף שום קלישה אחרת. זה פשוט עתידם, והדבר הזה הולך ומתחבר משנה לשנה בארץ ישראל. אני אקריא לסיום עוד כמה שורות מהסצנה שמסיימת את הספר הזה, כך גפור בוער, שאגב נכתב לפני שנים רבות עד כדי מבוכה, ויצא לאור רק כעת. באותו יום רביעי אחר הצהריים, ה-16 בדצמבר, הייתה תל אביב כמוקת עמוק. אזור אסון, כמו אחרי רעש אדמה, וככה זה גם בדיוק נראה. מאחר שכל הרעש, שלא לדבר על עוצמה כזו, מתקשר מיד לתודעת הפיגועים החבלניים, היו הבעלה והאימה חזקות עוד יותר. כוחות צבא, היחידה ללחמה בטרור, וכן כוחות רבים כשלנו, הקיפו את האזור. נתקלים באזרחים, נעים כאחוזי תזזית, לא יודעים בעצם מה עליהם לעשות. אם הייתה זו למשל התקפת מחפלים, לוחמה אזרחית, היה זה כישלון מהסוג הגרוע ביותר. כל הטלפונים התחילו לצלצל בבת אחת. אורות קבעו לפתע, ונדלקו, ממצמצים בעצבנות. היה טירוף נוראי של פקקי רכב בכל המבואות, והממשלה הכריזה על מצב חירום. עד לרגע האחרון ממש לא האמנתי שהם יעשו זאת, שילכו עד הסוף. עוד לא היה דבר כזה.